חסר הביטחון. לא יודע, ראיתי רק סדרות גרועות, ואני לא ממש יכול להמליץ לה, כי פאק, דפקתי את זה, את בטח שונאת אותי עכשיו, אני כזה מלפפוניה. המטריל. תראי בוקו נו פיקו. המטריד. תראי בוקו נו פיקו. המגזים. וואו, סדרה מעולה, תקשיבי, אחרי שראיתי אותה עשיתי עוד פעם ברית מילה. המעריץ ג'וג'ו. זה שלא סגור על ההגדרה של האנימה. תראי אבטאר, ורובי זה גם סבבה, אם את בסדר עם CG. זה שממש לא סגור על ההגדרה של האנימה. תראי ברייקינג בד, ומשחקי הכס זה גם בסדר אם את סבבה עם פנטזיה. זה שממש לא סגור על ההגדרה של האנימה. ואז את מוסיפה את הפטרוזיליה שקצצת, וקצת צ'ילי גרוס אם את סבבה עם חריף. הרגשני. לא, את חייבת לראות את זה, את לא מבינה שם את הקטע שתומס. הריאליסט. עזבי, גם ככה לא יהיה לך זמן לראות. מבחנים, עבודות. האקזיסטנציאליסט. מה המשמעות של לראות אנימה בכלל, אם אנחנו בסך הכל אטומים שצפים ביקום? זה שיותר מדי עמוק בפנים. זה ממש שווה את זה, העלילה ממש מתחילה לתפוס תאוצה החל מפרק 647, ומאז זה רק הולך ומשתפר. הסנוב. אל תראי, תקראי את הוויז'ואל נובל. הממש סנוב. לא, תקראי את הספרים שעליהם הוויז'ואל נובל מבוסס. ממש סנוב. לא, תקראי את ההיסטוריה של יפן הפאודלית, אבל הוצאת 1963, לא את המהדורה המחודשת של שיט. חולה האמנזיה. אני לא זוכר, היה כזה טיטנים גדולים כאלה שאכלו אנשים איפה אני? מי את? מה? הלא משקיע. חפשי אנימה בגוגל. היוטיובר. ברוכים הבאים לרשימת 10 הסדרות שהכי מומלץ לראות העונה. אל תשכחו לעשות לי לייק וסאבסקרייב פה למטה וללחוץ על הפעמון כדי לקבל את העדכונים הכי חמים. ההיפסטר. זה אובה שיצא ב-1973 אבל היא רלוונטית עד היום. זה למעשה מה שעשה את הרבולושנייז לכל ג'אנר המקה. הנוסטלגי. טיר דרגון בול זי, אני זוכר שזה ממש לא היה מרוח והדיבוב היה תמיד מצוין ואון פוינט. המתרץ. כאילו, חצי מהפרקים בחוף הים, אבל זה מסיבות ממש מוצדקות מבחינת העלילה, וזה שהן חצי ערומות זה בכלל סימבוליסטי, וזה שכל הזוויות צילום הן האחד עם הטעם. תראי דף נוט. הגרוע. העיבוד של נטפליקס. המספיילר. זה מתחיל יחסית חלש, אבל אז בפרק 12 כשהיא מתה, הם מגלים שאפשר... מה? אתה מהעתיד. אל תראה את זה. הם אף פעם לא ממשיכים לעונה שנייה. אוקיי. וזה נהיה גרוע לקראת הסוף. אתה מהעבר. וואי, אתה חייב לראות נארוטו. קגבונשי נו ג'וטסו. פה. רסינגן. המסבך. תראי את Fate Stay Night, אבל לא את Fate Stay Night, את Unlimited Blade Works, אבל הוא מספיילר את זירו, אז תראי קודם את Fate Zero, אבל הוא מספיילר את... הלא קשור. את יכולה פשוט לראות את הסדרה? סליחה, פה זה הבית של משפחת סרוטובי? הכן קשור. המתחקר. ואת רוצה שלגיבור יהיה שיער יותר כחול או יותר אדום? אדום? אוקיי, ואת רוצה שהאורך של הסדרה יהיה 12 פרקים או 13 פרקים? הילד כלב. מי המליץ לך בכלל? הילדה כלב. דו. זה שהסתבך עם המאפיה. אל תראי לב בחיים, את לא מבינה לאיזה חובות אני נכנס, את לא מבינה מה אני... זה שהסתבך עם המאפיה. אל תראי כיתת את ג'פן בחיים, את לא מבינה לאיזה חובות אני נכנסתי. הפוג'ושי. לא, יש שם שיפים כאלה טובים, את לא מבינה. אוקיי, אז קגיימה... המעריץ מדבבים. וואי, את חייבת לראות. דייסקיונו מדובב שם את... האמא. אני ממליצה שתתחילי לחשוב על העתיד שלך ולעשות תואר ואולי גם נכדים. אמא, אני בת 16. מה זה משנה? האבא. מה, את עדיין גרה פה? ביבי איזה... הקוספלייר. אין, את חייבת לראות, יש שם עיצובים מהממים. וואו, איך אני מת לעשות רימיק לסוזקו שעשיתי ב-2009. וואו, אני חייב לעשות קלוזט ללו... המתלבט. תראי אולי... אולי... זה שראה מעט מדי סדרות. לא ראיתי אותה, אבל שמעתי שהיא ממש טובה, אז נראה לי כדאי לך. זה שראה יותר מדי סדרות. שינגקי נו קיוג'ין, אוטנה, הג'ימה נו איפו, אנג'ל ביטס, סאזאי-סן, המומין. השופט. מה? איך לא ראית את זה? וואו, את כל כך גרועה, את פשוט אפס, את צפחת. הפסיכולוגיה ההפוכה. אל תראי בוקו נו הירו אקדמיה. אל תראי את זה. הפסיכופת. אבל את רואה את זה היום בערב. לא, את רואה את זה עכשיו. את רואה את זה עכשיו או שאני הורג את המשפחה שלך? האנטיפת.
הטלפת. נשמע טוב. והחכם. תראי את אקון טייטן.